שר ירושלים ומורשת הרב רפי פרץ, שלום. אנחנו נמצאים פה אחרי כמה סקרים מאוד לא מחמיאים לבית היהודי, הצלחת לעלות ל-0.3, אולי אפשר כבר להגיד שזו הייתה טעות לערוק מהמפלגה שלך לממשלת אחדות מקרטעת? אני, החלטה לעבור להיות חלק מממשלת אחדות היא החלטה שעליה גדלתי משחר נעוריי. הציונות הדתית תמיד ניסתה לעשות כל מאמץ להיות במקום הזה. כשיש מלחמה, כשיש משבר כלכלי, חברתי, והכל עומד על קרעי תרנגולת. ובכל זאת הציבור לא איתך, הרב רפי. הציבור מצביע... אני אמרתי את זה כמה וכמה פעמים. אני רץ למחלקים ארוכים. ברור לי שהמקום של הבית היהודי היה צריך להיות בתוך הממשלה. ברור לי שהממשלה הזאת, הקרטוע שלה זה חבלי לידה. אנחנו... אתה מאמין שהממשלה הזאת תאריך ימים? אני מאמין שהממשלה הזאת תמשיך. אני יכול לומר בצורה הכי חריפה, לא יסלח לממשלה אם היא לא תמשיך. ואם היא לא תעשה הכל, ואני מצפה מגנץ, ואני מאחל רפואה שלמה, ואני שמח שהניתוח עבר בשלום. אני רוצה שגנץ ונתניהו יישבו ביחד. הנושאים עכשיו הם פוליטיים, הם כבר לא בצד המקצועי לפתור את הסוגיות, כי כמו שאמרתי, לא יסלחו לנו אם לא נלך על זה בעת המאוד מורכבת הזאת. כלומר, גם אתה מאמין שבעצם הדיון סביב תקציב חד-שנתי או דו-שנתי הוא בעצם פיקציה? אני חושב שהנושא הזה הוא נושא שיש בו צדדים שונים. כלומר, אני שמעתי צדדים שונים. מה שמשנה בסוף זה שהנושא הזה הוא פוליטי, ופוליטיקה סוגרים בחדרים, יושבים, דנים בכובד ראש. אנחנו עשינו מאמץ לחבור אל המרכז. אני חושב שהדרך הזאת היא הדרך שבה מתמודדים בעת מלחמה. נכון שהאויב עכשיו הוא אויב קטן, הוא אויב של בקושי רואים, בקושי מבינים מי הוא בכלל, אבל האויב הזה הוא אויב. יש קבינט, יש קבינט ביטחוני, יש קבינט קורונה, יש פרויקטור, יש משימות. אז השר פרץ, תן לי לשאול אותך, בדיון הכלכלי, או לפחות בסוגיה הכלכלית, מה אתה חושב שנכון למדינת ישראל? תקציב חד שנתי או דו שנתי? אני אמרתי עוד פעם, מה שהכי משמעותי מבחינתי, זה שזה ייפטר בין גנץ למר נתניהו. אבל אני שואלת אותך, מה אתה חושב שטוב למדינת ישראל? אני חושב שהנושא הזה עבר מאספקט מקצועי לאספקט פוליטי. ואני יודע שיש התדיינות, אתמול הצבעתי בחפץ לב על הדחייה. אני חושב שהדחייה הזאת היא חשובה ביותר, היא מאפשרת לפוליטיקאים לשים על את התמונה, על כל את כל התמונה, ולהכריע ולשים את העדפות של כל אחד. כלומר, אני לא אשמע ממך, שר פרץ, מה אתה חושב שעדיף למדינת ישראל, חד שנתי או דו שנתי? התבונה תנצח, לא יכול להיות. אני ארגיש שזה החמצה גדולה מאוד באופן אישי. כן. לא יכול להיות שכשמדינת ישראל נמצאת במשבר, שאנחנו בגלל אירועים פוליטיים נחליט לסגור את הבסטה ולעבור לבחירות רביעיות. זה פשוט קטסטרופה. אז יהיה קטסטרופה, אתה אומר, בחירות רביעיות? בכל זאת לא הסכמת להגיד לי לאיזה תקציב אתה חושב שטוב למדינת ישראל? לא הסכמת. מה שהסגרו ביניהם טוב לי. אבל מה טוב לכלכלה הישראלית? מה הכלכלה הישראלית צריכה עכשיו? אני לא כלכלן בכיר, אני שמעתי כלכלנים שאמרו כך, וכלכלנים שאמרו אחרת, זה הפך את זה אצלי לנושא פוליטי שאותו צריך לסגור ביחד המנהיגים בחדרי חדרים. אז בוא תסביר לנו מה הנושא הפוליטי, כלומר, אם הדיון הוא לא כלכלי והוא לא על הנושא התקציבי, על מה נתניהו או גנץ יפילו את הממשלה? אני לא חושב שהם יפילו את הממשלה, אמרתי את זה, אני חושב שהממשלה הזאת תמשיך. לממשלה הזאת יש חבלי לידה, או יותר מדויק, זה חבלים של זוג בשנת נישואיו הראשונים. יש דברים כאלה, מי שאני אמנם הרבה שנים נשוי, אבל יש דברים כאלה, והדברים האלה מתבררים, כל אחד מזהה את מקומו,
ומוצאים את ההרמוניה המשותפת. כן, נמצא אותה, התירי שנמצא אותה. כן, אתה אומר לא נגמור על רעי מדרגות הרבנות. בטוח שלא. אוקיי. אתה הכרזת שאתה רוצה לחזור ולשתף פעולה עם ימינה. בעצם אתה רוצה, אתה סולל את הדרך שלך חזרה למפלגת, לשיתוף פעולה עם המפלגה? תראי, אני חושב שהמקום הטבעי של הציונות הדתית זה קודם כל ללכת ביחד. אני מודה שזה גם מה שעל דעת זה גם הלכתי עם ימינה, כדי שיחד נגיע בדרכים שאני שמחתי על ההובלה שימצאו את הדרך שזה יקרה ברווחים הפוליטיים הכי טובים. אבל לי היה ברור שבעת הזאת אנחנו הולכים להיות חלק מהקואליציה. המציאות שמה אותנו, אותי כאן ואותם שם, אבל אני לא עשיתי את זה בהתנגחות. אני לא אומר מילה רעה, ההפך. יש מילים טובות לומר גם על נפתלי, גם על הילד, גם על בצלאל. בהחלט, אני חושב שאנחנו צריכים למצוא את הדרכים שהציונות הדתית תלך ביחד. אני קורא לזה, אני בעד זה. כלומר, להיות תחת מפלגה אחת, אם אני מבינה. תחת מפלגה אחת, בלי לא מפלגות שונות, אלא מפלגת עם אחת גדולה. הגיע הזמן שלנו שזה יהיה. אז השר פרץ, תן לי לשאול אותך, למה שהם יסכימו לשתף איתך פעולה אחרי שאתה הפרת שלושה הסכמים עם שלושה אנשים שונים? לא הפרתי איתם שום הסכם. אנחנו סיכמנו את הדברים האלה. מי שיגיד לך את זה בישרות יגיד שזה היה ככה. לא סיכמנו שאנחנו הולכים על הדרכים ביחד, ואני הגדרתי את זה לאורך כל הדרך. עד איכן אני הולך ביחד. עד איכן אתה הולך איתם ביחד, הוא לא היה נכון להבהיר. אופוזיציה וקואליציה. כלומר, מי לכתחילה היה ברור שאם ימינה תישאר באופוזיציה, אתה הרב רפי תיכנס בעצמך לקואליציה? היה לי ברור מאוד שבעת משבר מקומה של הבית היהודי הוא חלק מממשלת ישראל. ואנחנו בעת משבר שלא היה כמותו מאז שמדינת ישראל קמה. צריך לקחת את זה בחשבון. נכון, ובכל זאת הממשלה הזאת היא בתפקוד טוב בערך? ואני רוצה להגיד לך שאני חושב שההצעה שהציעו לנו הייתה הצעה סבירה. אפשר אולי לשפר אותה מעט, אבל הייתה הצעה סבירה, ולהיות שר חינוך בממשלת ישראל, הייתי בזה שנה, וזה כבוד גדול, וזה ברכה גדולה, והיינו יכולים היום לדאוג להרבה מאוד דברים. היום באים אליי המון עמותות, והמון, והשירות הלאומי, וגרעינים תורניים, וזה באים אליי, ואומרים את הקשיים שלהם, הם באפס תקציב. הרב רפי, אתה רואה את התפקוד של הממשלה? כן, אתה רואה את התפקוד של הממשלה הקלוקל, יש לומר, הנחיות לא ברורות, ריבים כל יום שני ורביעי, יש משבר קואליציוני חדש, ואתה אומר שזו ממשלה טובה להיכנס אליה? כלומר, יכול להיות שגם אתה שמת את כל הביצים שלך בסלסלה מקרטט? אני לא בדקתי אם הסלסלה הזאת תהיה מקרטט בעוד שלושה חודשים מאז שנכנסתי. אני נכנסתי במצב של מלחמה, אני נמצא עכשיו בממשלה שנלחמת, אני 4.5 חודשים רואה את הממשלה הזאת ואת ראש הממשלה נלחמים, ואני אומר לך, המאבק הוא מאבק עצום מבוקר עד לילה, אני ביליתי מאות שעות, ביליתי בישיבות ממשלה בכדי להכריע. אתה חושב שהממשלה מתנהלת בצורה טובה? עושים, תראי, כשנמצאים, אני מכיוון שאני לוחם בצהל כבר עשרות שנים. אז אני אומר לך שמלחמה, לאט לאט לומדים את כללי המלחמה, ולאט לאט מבינים מה עושים בדרך, ואין מלחמה שהיא חפה מטעויות. במלחמה הזאת יש לנו טעויות, אבל הטעויות האלה אינן מעידות על הדרך של הממשלה. הדרך של הממשלה היא דרך טובה, היא דרך מאוד אחראית. אז הטעויות לא מעידות על הדרך של הממשלה. הדרך היא מאוד אחראית, והיא מאוד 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 שומרת על האזרח, שומרת על הכלכלה, שומרת על כבודו של כל פרט, 6.5 מיליארד שקל, שמגיעים עכשיו לכיסו של כל אחד ואחת במדינת ישראל, כל ילד, כל אימא,
כל אבא, כל סבא, כל סבתא, כולם מקבלים, ויש כאלה שמקבלים יותר מאשר ביחס של אחד לאחד. אני חושב שהדבר הזה זה תעודת כבוד לממשלת ישראל. במקביל יש לכל העסקים מקבלים, במקביל יש עוד הרבה הרבה תוכניות כלכליות שייטיבו עם כל מי שאני... בכל זאת התפקוד, אי אפשר להגיד שהתפקוד של הגל השני, שהניהול של הגל השני הוא ניהול טוב, יש הרבה שיגידו שבעצם יש מאבקים, כוחנות בין השרים, בין ראש הממשלה לראש הממשלה החליפי. אני רוצה לתת לך דוגמה כשר לענייני ירושלים. כן. אנחנו בירושלים, אני לפני חודש וחצי, באו אליי תיירים, ישבו איתי פה בחדר הזה, ההסתדרות המלונות, באו וישבו איתי כאן בחדר הזה ואמרו לי, אנחנו בשוקת שבורה, אין מלון, היו 3-4 מלונות פתוחים בירושלים, אין מלון שיהיה פתוח בירושלים. השקענו הרבה כסף בפרסום וביצירת אנרגיה חיובית, והיום הוספנו, היום הגענו ל-45% מהמלונות בירושלים שכבר פתוחים, ועוד יהיה עוד. תסתובבי בעיר העתיקה עכשיו, היא הייתה מצוחצחת ונקייה כי אף אחד לא דרך בה. היום כבר ברחובות הראשיים של העיר העתיקה, כבר אי אפשר כמעט ללכת. אנחנו מחזירים את ישראל לירושלים. זה קורה? זה קורה? זה קורה בתחום הזה? זה קורה בתחום הזה? נתתי לך דוגמה אחת מתוך זה שאני אומר לעצמי, איזו זכות קיבלתי, איזו זכות יש לי להיות במקום הזה ולעזור לירושלים לחייך. אז השר פרץ, אתה בעצם טוען שלא הפרת שום הסכם, לא עם ימינה, ואתה טוען שבעצם אתה מרגיש שאתה עושה את הדבר הנכון לציונות הדתית, כי שם מקומה של הציונות הדתית, בתוך הקואליציה, ובכל זאת אתה לא מצליח להסביר לי איך הציבור עדיין לא סומך עליך, ואתה מקבל אחוזים מאוד מאוד נמוכים בסקרים. תראי, זה... מה אתה עושה לא נכון? אני כנראה לא מספיק מפרסם כל דבר שאני עושה, אני מודה. זה לא מתאים לי בדיוק כל היום לספר מה אני עושה. אבל ובאמת, אני חושב שהתנועה היא תנועה איטית. אני לא חושב שמישהו מכל במרכאות פלגי הציונות הדתית יוכל לעבור את אחוז החסימה לבד. אנחנו חייבים להיות ביחד, גם במהות. אני מזכיר לכם שהבית היהודי או ביסודו המפד"ל זה 100 שנות ציונות. לאורך כל הדרך היו גוונים שונים בתוך הבית היהודי או בתוך המפד"ל, והם תמיד ידעו להסתדר תחת כותרת אחת עם הרבה ויכוחים. מותר שיהיו ויכוחים, מותר שיהיו דעות. בסוף, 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 מי שהלך לבד ולא הלך עם המיינסטרים הזה שנקרא מבדל חוסן בית יהודי, שזה הבית של הציונות הדתית, מי שלא הלך דרך זה, בסוף, בסוף לא צלחה בידו. כלומר, אתה חושב שאחרי שאתה בעצם נכנסת לקואליציה בלי ימינה, במידה ויהיו בחירות, הם ישמרו לך את המקום השני, כמו שהיה בבחירות הקודמות? זה דיונים, אנחנו נמצא, אני מוכן לוותר הרבה מאוד בדברים האלה. אני, גם כשבאתי לממשלה, לא באתי עם תנאים, הבטיחו לי שר חינוך וזה, לא באתי עם תנאים מוכרחים. אני לא בא עם תנאים, אני בא עם באמת עם נפש חפצה שאומרת, בואו ניתן את המענה האמיתי שהציבור שלנו מאוד רוצה, ונלך למהלך משותף, ובעזרת השם, אני בטוח שהמהלך הזה יביא אותנו למקומות טובים. ובמידה ויהיו בחירות, אתה תתמודד? במידה ויהיו בחירות פנימיות, פריימריז? אני אתמודד כשווה בין שווים, אני מפרגן לכל מי שירצה לבוא ולהתמודד, ואני חושב שזאת, אנחנו מפלגה, היינו ונשארנו כאלה, מפלגה דמוקרטית, שיש בה מפקד, יש בה פריימריז, ובהחלט הדבר הזה יכול להיות, ואני אכבד כל החלטה במלוא הכבוד. כלומר, אנחנו יכולים להכריז שזאת לא הקדנציה האחרונה שלך בפוליטיקה. אין לי שום כוונה לסיים. לא באתי לפוליטיקה בכדי, למרות שאני נמצא שנה ועברתי 3 בחירות, שבעצם זה 12 שנות פוליטיקה, אם תקחי את זה בשנות בחירות, בשנות פוליטיקאים. אבל זה הצטמצם לשנה, אני לא מתכוון
אני לא מתכוון לסיים את הדברים, כל עוד אני ארגיש שאני תורם, ואני היום יכול להגיד לך, גם בירושלים, גם בעניין המורשת, אנחנו משקיעים המון בריבונות ירושלים, במזרח העיר ובשכונות שבהם צריכה להתבטא הריבונות שלנו. כן. אנחנו משקיעים המון במורשת, באתרי מורשת ביהודה ושומרון, היום הייתה ישיבה בחוץ וביטחון, באתרי מורשת ביהודה ושומרון. אני אומר לך שאיפה שפעם קבעו את הגבול לפי המחרשה, היום זה ההתיישבות ואתרי המורשת שלנו. כן. אנחנו נהיה שם בעלי הבית, נהיה בעלי הבית של המדינה הזאת, כי המטרה היא מטרה לאומנית, להרוס כל זכר לשורשים העמוקים מאוד שיש לנו בכל מרחבי יהודה ושומרון. אז רב פרץ, בוא נדבר גם קצת על המשבר בתוך החינוך הדתי. אתם בהסכם הקואליציוני עם הליכוד התחייבתם להכניס את התקציב שלכם לבסיס התקציב, כרגע אין בכלל תקציב, ובכל זאת דיברתם עם נתניהו לאחרונה על זה? בוודאי שדיברתי איתו על זה, כן. ואנחנו בדיון מתקדם, ויהיה לי איתו בקרוב, ויהיה לי עוד פגישה איתו. אני רואה את עצמי כמישהו שאחראי לכל מה שאני יכול לעזור בצרכים של הציונות הדתית. החינוך הממלכתי דתי, החינוך הממלכתי דתי, הוא יקר לי מפז, כבר עזרנו לו, במהלך התקופה האחרונה. אנחנו בהחלט בונים את התקציב שלהם, ואני בטוח שראש הממשלה מבין ויעזור בזה. כן, אנחנו יכולים לסמוך על זה שאולי אפילו כבר בתקציב של, אם יהיה תקציב חד שנתי של 2020? זה יהיה בתקציב של 2020, ואנחנו נדאג לחמד. אני לא יכול להבטיח שזה יהיה במלוא הסכום, אני רק יכול להבטיח שאנחנו נביא כל מה שאנחנו יכולים ונשתדל באמת שזה יהיה בבסיס התקציב. כלומר שאם נתניהו, כבר דיברת על זה שכבר ב-2020 תקציב החמד נכנס לבסיס התקציב. דיברתי איתו קודם כל שהם יקבלו ולא יקבלו את זה כי אני בפתח, יקבלו את זה כי זה מגיע להם. שעת תפילה בבוקר, שעת לימוד גמרא, שעת לימוד משנה, שעת לימוד תורה, אלה לא שעות בונוס. בציונות הדתית זה הליבה שלנו. וכשנבין את זה, אז אנחנו נסדר את כל תוכנית הלימודים ואת התקציב של תוכנית הלימודים באופן כזה שזה יהיה מהדלת הראשית הכי מכובד שאפשר. יש לזה אוזן קשבת בממשלת ישראל. אז מהחמד, אני רוצה לעבור אליך לחינוך הכללי. שר החינוך יואב גלנט בעצם אמר שתלמידי ישראל צריכים לדעת לפחד ממנו. זה משהו שאתה מסכים איתו? שר החינוך צריך להיות במקום מפחיד? אני מחנך. הדבר שאני הכי אוהב זה את תלמידי ישראל. אני הסתובבתי בעשרות, עשרות, עשרות בתי ספר במהלך השנה שזכיתי להיות בשר חינוך. בכל מקום שהייתי, זה היה באהבה ובחביבות ובנעימות ובחיוך. זאת הדרך שלי. הרגשתי שהתחברתי מאוד אל התלמידים. אז אני מבינה שאתה פחות מתחבר לאמירות של השר הנוכחי. אני לא מכיר את יואב כמישהו שמפחיד. יואב הוא, כן. יואב הוא גיבור חיל, יואב הוא לוחם אז. אתה חושב שהוא שר טוב? הוא מנהל את מערכת החינוך בצורה טובה? יואב מנהל את מערכת החינוך ביד רמה, ואני בטוח שהוא יביא עבודה נפלאה, יש לו צוות נהדר, והדבר הכי חשוב זה שהוא ציוני אמיתי, הוא מאמין בחינוך בישראל, הוא מאמין בילדי ישראל, כל השאר יסתדר. אנחנו באמת, הממשלה הזאת מלאה בחברי כנסת מהציונות הדתית, בין היתר גם חברת הכנסת הילה פרידמן מכחול לבן, שדיברה, שנאום הבחורה שלה היה נאום מלא בציונות הדתית, והיה מאוד מאוד מרגש. הקשבתי לנאום הזה רוב קשב, ונהניתי מאוד, ואני אומר את זה לה, ואני אומר את זה למאזינים, דיברה בצורה מאוד מוזנת. יש דברים שאני אולי לא מסכים, לא ממה שהיא אמרה, יש דברים שאני אולי לא מסכים בדרך הכללית, אבל אני כל כך מסכים לזה שאנחנו צריכים להיזהר מהקצוות, אנחנו צריכים לדבר על ההסכמה הכוללת, אנחנו צריכים להאמין בזה שיש לנו הרבה מאוד משותף, ללכת על המשותף הזה, בוודאי בעת משבר, וצדקה תהילה שצריך, צריך
להתייחס למרכז כליבת העניין הישראלי שלנו, ולא לשוליים, כי בקצוות יהיו ויכוחים, בקצוות יש אי הסכמות, ומי שלקח את הקצוות וכל היום מנגח את עם ישראל בזה, אז הוא עושה עוול, זה עוול שעליו יצאנו לגלות. היא צדקה מאוד. שר ירושלים והמורשת, הרב רפי פרץ, תודה רבה. תודה רבה גם לך, שלום שלום.